היא לא הבינה שזה גבר עדיין. זה גם מסיבות רווקות? אמרתי לה, ברור, מה זאת אומרת? בואי, אני כבר מכירה את החדר רומני. צלחת פירות העונה. אני רוצה שאנחנו נתלה את זה שם בכניסה, כל הכניסה, טה, סוזיבום. אני מקווה שהשיניים שלך טובות, ביי. כפר הכוח חיזוק הבאתי לפה. ערב טוב בית נגלה, קריית חיים! ככה ניתן תשובות של הכל. מה אני צריכה ללכת ללמד כתבתו כתבת? אני מחליטה להתחפש לאישה במסגרת דתית ולא רואה בעיניי. זה מסיבות רווקות? אמרתי לה, ברור, מה זאת אומרת? איך כל הבנות לא רוצות אותך? היא לא הבינה שזה גבר עדיין. חמוד. תסגור, מה זה בוא? חצי עבודה הוא עושה, אחרי זה גם תרצה טיפ. תשלח לי חץ של שנאה, אני אשלח לך חיבוק בעמדה. זה מה שאני אעשה. ואין לי זמן, אני רוצה ללכת לים, סתם כי בא לי לשכוח. את הסמל לאחווה, לאחדות, לכנות פנימית בתהליך שאת עוברת. ההרצאה הזאת צריכה להיות בכל בית ספר, בכל מקום, בכל בית. ככה מסיימים ערב של הופעה מוצלחת.